לפני 2000 שנה, העולם היהודי היה מפוצל בין בית הלל לבית שמאי. בתים אלו נחלקו כמעט בכל. כיצד לחגוג את החגים? מי יכול להתחתן עם מי? מי רשאי להיכנס לתוך בית המדרש, וכיצד קובעים איזו דעה היא הדעה הנכונה? אף על פי כן, המשנה אומרת שהם ניהלו את חילוקי הדעות ביניהם בצורה חיובית ובונה. בלשונה של המשנה נקראה מחלוקתם מחלוקת לשם שמיים. אולם המשנה לא מסבירה מדוע זכתה המחלוקת הזו לחשב לשם שמיים. מפרשי המשנה ניסו לענות על שאלה זו, והציעו 4 פירושים שונים. כל אחד מפירושים אלו מבטא גישה לניהול מחלוקות באופן בונה. הפירוש הראשון היה, על אף חילוקי הדעות הנוקבים, הצליחו הצדדים לשמור על יחסים טובים. המשיכו לאכול אלו בבתים של אלו, ולהתחתן זה עם זה. ובכן, העצה הראשונה לניהול מחלוקת בצורה בונה ולשם שמיים, היא התווכחו על הנושא בלי לתקוף את האנשים ולהזיק למערכת היחסים. על פי הפירוש השני, בבסיס מחלוקתם של שני הבתים הייתה מטרה מעבר לניצחון והשגת כבוד. מטרתם המשותפת הייתה להגיע לפתרון שמשרת את כל הצדדים. לכן, העצה השנייה לניהול מחלוקות היא מה מניע אתכם. האם אתם מנסים לנצח או לפתור בעיות? לפי הפירוש השלישי, בכל מחלוקת בין הבתים, כל צד היה קשוב לדעתו של האחר, ובמידה והוצגו ראיות מתאימות, היו הצדדים מודים בטעותם. בהתאם, עצה שלישית לקידומה של תרבות מחלוקת חיובית היא, הקשיבו לצד השני, והיו פתוחים להודות בטעותכם. הפירוש הרביעי והאחרון מציע גישה הרואה בדברי בית הלל ובדברי בית שמאי כדברי אלוקים חיים. כלומר, ייתכן בהחלט ששני הצדדים צודקים, למרות שדעותיהם הפוכות. העצה הרביעית לניהול מחלוקת בצורה בונה היא, קחו בחשבון שייתכן ושניכם צודקים. כך, הלל ושמאי ניהלו את המחלוקות ביניהם לפני 2000 שנה. כיצד אנחנו, היום, מנהלים את חילוקי הדעות בינינו בכל תחום מתחומי החיים, בין חברים, משפחות, שכנים, ואף בין מפלגות, עמים ודתות. האם אנו מנסים לשמור על מערכת יחסים שיש בינינו? האם בבסיס המחלוקות בינינו ישנו רצון למציאת פתרונות משותפים לבעיות? האם אנחנו פתוחים להודות בטעויותינו? האם אנחנו יכולים להכיר בכך שלעיתים שני הצדדים צודקים? אם כן, נוכל לנהל את המחלוקות בחיינו באופן חיובי, כך שתהיינה מחלוקות לשם שמיים.